כל הזכויות שמורות לכם, והפעם אנחנו נמצאים בתחנת מדה בצפת, והגענו לראות את העמדה של הידברות כאן, את עמדת התפילין, מה קורה סביבה, לראות סיפורים שאתם לא תאמינו למשמע אוזניכם. דבר אליי. אתם לא מבינים איזה פרק מחכה לנו, וכמובן שכל הזכויות שמורות לכם. שלום, פנחס היקר. שם ישמור אותך, אחי היקר. אתה דואג להרבה חיים אתה. כל אחד והשליחות שלו, זה היה השליחות שלנו. אני מה עשינו, זה הכי טוב. אנחנו שמענו שעמדות התפילין פוגשות אותך במקום מאוד מאוד מרכזי בחיים שלך. האמת שזה התחיל מעמדה אחת, ואז אנשים אמרו, רגע, גם אנחנו רוצים, מה שונה הדבריה מצפת וחצור? אז באמת, בעזרת הידברות, הצלחנו להביא עמדות לכל התחנות, ואתה יורד במדרגות, ואתה רואה אנשים מניחים תפילים שוואלה, בחיים לא האמנת שאתה תראה את הבחור הזה מניח תפילין, ואתה שואל אותו, והוא אומר לך, שמע, אני אגיד לך את האמת, אם זה לא היה פה, לא יודע אם הייתי מניח, ואני גם לא זוכר מתי הנחתי פעם אחרונה, כאילו. אז זה מחזק אותנו, באמת, צריך מסים לכולם, וגם במלחמה, יש בחלק מהתחנות שלנו נמצאים אנשים אחרים, וגם הם מניחים שם תפילין. לפעמים גם אנשים אומרים, שמע, אני רוצה גם תפילין הביתה, ואנחנו מצליחים לארגן גם תפילין הביתה, זה מראה שאנחנו בדרך הנכונה, העם היהודי צמא לזה. וגם אנחנו נעזור מה שאפשר. באמת, וזה עם ישראל באמת, כאילו, כל בן אדם זה פוגש אותו באיזשהו קשר טוב עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו הבאנו עוד שתיים, ראש התחנות החדשות שפתחנו, זה כאילו נהיה חלק מהריהוט הקבוע של התחנה, ויש גם עמדת תפילין של הידברות, זה חלק מהרשימת חולה. פנחס היקר, כמה מצוות אדם עושה כשהוא מניח תפילין? ארבע. ארבע בדיוק, יפה, מהחזקים שהיו לנו עד עכשיו, אם לא החזק ביותר. בן אדם עושה ארבע מצוות כשהוא מניח תפילין, שזה להתעטף בציצית, יד, ראש וקריאת שמע. ואני חשבתי להגיד שיש לו עוד מצווה שהיא חמישית, שזה זיכוי רבים. וכל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו, ככה שזה גם עוזר לו בלא תעשה וגם בעשה. זה מדהים, אחי. לראות אנשים כמוך זה מדהים ומעורר השראה. תודה רבה. תודה רבה, פנחס. שם ישמור אותך. שלום וברכה. ברוך הבא. לאיש היקר, למפקד התחנה, משוחרר? משוחרר. שם ישמור אותך. שמעון היקר, מה שלומך, שמעון? לא פשוט. תראה, אתה אדם שעוסק בהצלת חיים. יש לכם פה עמדת תפילין, שהיא בעצם התקשרות למכור החיים. בעצם, בתחילתו של כל יום, בתחילתו של כל משמרת, אתה מגיע לתחנה, מניח תפילין, מקבל מקור של כוח. מקור ששומר עליך גם. מקור חיים. לגמרי. שאתה יודע שיש לך את כל הכוח ואת כל השמירה העליונה ללכת ולעסוק במה שאתה עושה בלי שתיפגע, וגם שברוך השם שהעבודה שלך תעשה בצורה הכי טובה ושנזכה להציל כמה שאתה נפשות בישראל. אני יודע על מספר רב של עובדים, מתנדבים שמשתמשים בעמדה, מגיעים לפני משמרת, אני רואה אותם בעיניים שלי עוד לפני שהם ניגשים לבדוק אמבולנס, עוד לפני שהם עושים כל פעילות, דבר ראשון שהם עושים, הם ניגשים, מניחים תפילין, פללים, ומתחילים את היום, ומתחילים את המשמרת שלהם בצורה הכי נקייה והכי טובה שיש. זה נותן להם הרבה כוח ואמונה לעשות את השעות הקשות האלה באמבולנס ואת המראות הקשים שהם רואים בצורה הכי טובה שיש. היינו רוצים לשמוע קצת על מה זה אומר בעצם, מה אתה עושה בתור מפקד תחנה, הרבה חיים תלויים בך. התחושה היא מצד אחד תחושה של אחריות כבדה, אבל מצד שני גם תחושה של שליחות גדולה. דורש גם בשעות העבודה וגם בבית. עובד סביב השעון 24/7 מה שנקרא, במיוחד גם בתקופה הזו של השנה שאנחנו נמצאים בה כרגע, תקופת לחימה. אז השעות הן לא שעות, הימים הם לא ימים, חגים, שבתות, לילות. אנחנו 365 24/7 עסוקים בהצלת חיים. אז לכן זה כל כך חשוב, העניין של העמדת תפילין, שאיפה שיש לך את ההפוגה הזאת, שפתאום עכשיו לא יודע מה, יש איזושהי הפסקת קפה, אתה אומר, בוא נה, לא הנחתי תפילין היום. בדיוק. כל המרוצה של היום הזה, זה מטורף, אנחנו לא יכולים להבין את זה בכלל. נכון. לחטוף הנחת תפילין, לחטוף רגע עם השם. איזה רגע קטן להתחבר לאמונה, להתחבר למקום שלנו בעצם, לשורשים שלנו, להיכנס ללב שלנו. וואו, תודה רבה, חיזקת אותי, שימון. הייתי בן אדם מאיר פנים, הייתי חייב לגשת. הרב יונתן שפיצר. כן. הבנו שיש לך קשר מסוים לעמדות תפילין.
נכון. אתה יכול לפרט? פניתי למנכ״ל מדה, יהודי חביב, יהודי חם, מאוד מאוד, מראה לי בין. אמרתי לו שאני רוצה להקים עמדת תפילין בירושלים. ואז הוא אמר לי, יש לך אישור לא רק בירושלים, אלא לשים עמדות בכל תחנות מדה. איפה שצריך, תשים עמדת תפילין. ובאמת, ברוך השם, זכינו לשים ממש בכל הארץ, שמנו עמדות תפילין. זה מתחיל מאילת ועד מטולה. יש בכל התחנות, דאגנו שיהיה עמדות תפילין. וברוך השם, גם ארגון הידברות. באמת לקח המון תחנות שיש בצפון, שארגון הידברות. ממטולה עד אילת? כן. וואו, אחי. יש לנו, ברוך השם, עמדות תפילין. ואני יכול להגיד לכם שאין יום שאני לא מקבל לטלפון שלי תמונות של עשרות עובדים ומתנדבים שמניחים את זה. ובפרט אחרי השביעי לאוקטובר, ממש יש התעוררות עצומה להנחת התפילין. ואנחנו יודעים, אני כחסיד חב"ד, אנחנו יודעים שהרבי, כשהחיל מלחמת ששת הימים, אז הרבי אמר שכתוב, וראו כל עמי הארץ ויראו ממכה. אומרת הגמרא, מה זה וראו כל עמי הארץ? שם אלוקים, אלו, עליך, זה תפילין של ראש. וראו כל עמי התפילין שבראש, על ידי התפילין, על ידי התפילין ויראו ממכה. ולכן זה חשוב מאוד, העניין של הנחת התפילין, כמה שיותר מניחים, ככה אנחנו בעזרת השם ננצח בגדול, מה ש... איך הפתגם אומר? ביחד ננצח. ובזכות הנחת התפילין. אמן, אמן, אחי. אני, זה לא נתפס אצלי, כאילו, זה אדיר. זה מבחינתי, זה כבר גאולה. בעזרת השם, בעזרת השם. תקשיב, הרב שפיצר, אם אני אתחיל לנסות לחשב, אני אגב 3 יחידות במתמטיקה, אז אני מעדיף לא לעשות את זה, שלא יצא לי ישן מהמוח. אבל יש פה כמות זכויות מטורפת שאני בספק אם אני חשבתי שאני אשמע על בן אדם אחד, אז אשריך בענק. תודה רבה לכם. אשריכם גם כן. השם ישמור אותך. וכל אחד ואחת מכם יכול לקחת חלק בדבר הנפלא והאדיר הזה. כמה זכויות, אני לא מצליח לתפוס את זה, שממטולה ועד אילת יש עמדת תפילין בכל מקום. מי כעמך ישראל, תראו מה קורה בשטח. עוד יהודי יקר, פגשתי פה בתחנה, ואני נמצא עם... מאיר ביטון. מאיר ביטון, כמו שאתם רואים, שנינו מאיר. סתיו, ביטון, השם ישמור אותך, אחי היקר. אמן. ואיך אתה קשור לעמדה הזאת? אני דאגתי שהעמדה הזאת תגיע לפה. ראיתי את כל הפרסומים של הידברות, ביקשתי שיביאו לנו גם לפה. ואני בתחנה הזאת כבר 25 שנה, ואני דואג לכל מי שאני רואה שיש לו טיפה זיקה או שהוא מתנדנד, להביא אותו לחדר הזה ולהניח תפילים. יש פה עוד עמדה שתרמתי, אוקיי? זה הולכת לעילוי נשמת מתנדב מדה, שנהרג בתאונת דרכים. ובקצב הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, אנחנו נצטרך עוד זוג תפילין. כי אנחנו מוצאים את עצמנו פה בבוקר לפעמים גם 3-4 שמחכים בתור. מה אתה אומר, אחי? כן. יש עובד מדה, שלא נזכיר את שמו, שכל בוקר הוא יראה אותי מניח תפילים. ומדי פעם הוא היה שואל אותי, מה פשר הדבר הזה שאני עושה? והסברתי לו, ולאט לאט משכתי אותו. מסתבר שמאחורי אותו יהודי יקר, מתחבא סיפור שלם, הוא היה בצבא הרוסי, והוא כל הזמן הצניע את היהדות שלו. הוא מספר לי שבכלא הרוסי, הוא היה מחכה שכולם יסיימו להתקלח, והוא היה נכנס להתקלח כדי שלא יגלו שיש לו ברית מילה. ומשם, כשהוא ראה אותי מניח תפילין, בא לו כל הניצות, אחרי מספר חודשים תרמתי לו מכספי תפילין, ציצית, והוא עד היום, בזכות העמדה הזאת שפה היה רואה אותי מניח, חזר להניח תפילין כל יום. וואו. חזק. וואו. וואו, איזה סיפור ענק, אחי. כן. איזה דבר זה, מה זה הלב היהודי, אה? זה אין לתאר, אחי. כן, זה החיבור של התפילין. אשריך שזכית, אחי, קנית את עולמך. ברוך השם. זה מדהים אותי, זה מדהים אותי. תחשבו שזאת מניה שהיא פשוט בטוחה. כאילו, הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אתה עמדת פה עמדת תפילין? הרי כל אחד מאיתנו חלק אלוקא ממעל, כל אחד מאיתנו נמשך לקדוש ברוך הוא, בין אם נרצה ובין אם לא. ולא משנה מה ישדרו לנו שינסו להגיד לנו שאנחנו לא, בסופו של דבר השטח מוכיח שאנחנו סופר כן, ולא רק שכן, זה רק הולך וגדל. השתבח שמו לאט, תודה רבה על הזכות. אין עליך, מאיר. בכיף. אני יוצא לשחייה. שדרון בשטח, אין מה להיות במתח. אוו, זה קורה. טוב, תראה לי מה אני עושה, איך אני מציל חיי אדם. אהלן, מה שלומך, יצחק פנחס? אני רוצה בבקשה להחיות חיי אדם אם אפשר. בואו נראה מה קורה. תחנת מדה בצפת,
הכל טוב, אחי? דבר אליי. אני לא נושא. אני לא נושא. יופי, יופי. אני לא נושא. עכשיו התחלנו, אחי. רגע, אבל שלב, גם אני צריך להציל חיי אדם. שלב, שלב, אמרת שאני גם... שלב, שלב. טוב, אז אחרי משמרת, זה פשוטה. ברוך השם, אני מאמין שהצלחתי להציל חיי אדם באיזשהו אופן, אולי במילה טובה, כי טוב המלבין שיניים לחברו ממשקה וחלב, אבל יש כאן אנשים שעושים עבודה כל כך כל כך גדולה ומהותית. כל פעם שאנחנו עושים משהו טוב, זה מדבק, אין מה לעשות. וכמה זה חשוב שאנחנו נתחזק בזה עכשיו, ובכלל בפרט, כי בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, ואנחנו רוצים לפתוח בבורנו, ואין כמו היהדות שלנו, אין כעמנו ישראל, אין. כשהראש במקום, אז הכל במקום. וגם אתם יכולים לקחת חלק בדבר העצום הזה, שלפעמים אנחנו עושים פעולות והן נראות לנו כאלה קטנות, אבל אנחנו לא יכולים להבין איזו תהודה אמיתית יש לכל פעולה ופעולה. אחרי 120, פתאום יגידו לנו, אתם יודעים, זה הניח תפילין בזכותך, פה אתה עמדת עמדת תפילין, פה אתה עזרת ליהודי, פה יהודי עשה חסד בזכותך. אתה אומר, איך? זה לא נכון. אבל זה עולם האמת, אז איך ככה? כל פעולה ופעולה שהיא השתלשלה על ידי זה שאתה שמת את העמדת תפילין, כל רצון טוב, כל דבר טוב שבן אדם איכשהו קיבל בנקודת מפנה בחיים שלו על ידי אותה עמדת תפילין שאתה תרמת, או שהיית חלק ממנה, אתה לא חייב לתרום את כולה, אתם יכולים גם כמה ביחד לעשות את זה, כי הקדוש ברוך הוא מחלק את האחוזים 100, 100, 100, 100, 100. תחשבו לאיזה מקומות זה יכול להגיע. יש אדם שיכול לקנות עולמו בעמדה אחת. וכל הזכויות שמורות לכם. הנה נתון שאולי לא חשבתם עליו. בואו נעשה חשבון. 10 אנשים ביום, כפול 1,051 עמדות, כפול 302 ימים יוצא 3,174,020 הנחות בשנה. כל זה כפול 4 מצוות בכל הנחה. תפילין של ראש, תפילין של יד, מצוות קריאת שמע ולהתעטף בציצית. עכשיו תתחילו להכפיל. טוב, התוצאה בלתי נתפסת. 13,288,000 מצוות בשנה. רוצים להיות שותפים במיזם האדיר הזה?